קוראים לי שני, מירושלים, בת 20. השתחררתי מהצבא לפני חודש וחצי. באתי לאנגליה במטרה לחסוך לטיול. לפני שהגעתי דיברתי עם ליאת, הראש צוות. שאלתי הרבה שאלות. מי ייקח אותי? איך המזג אוויר, עם מי אני ישנה. איך נראה הבית, ועם כמה אנשים אני גר. צריך לנסוע, להיות ברכבות. ומה אני צריך להביא איתי, מה נמצא שם כבר, מה לא נמצא שם. עם מי אני אעבוד, בנים, בנות. כמובן, כמה כסף אני ארוויח. איך המשכורת מתקבלת. ואחרי שהם שומעים את התשובות, הם ישר באים. דבר ראשון שעובד נוחת. מישהו מהחברה יבוא ויאסוף אותו. בדרך כלל מגיע לבית ערב או שני ערבים לפני, ומכיר את הבית ואת האנשים בבית ואת המנהל. דבר ראשון, מרגעים. מהטיסה, מהכל, מהאווירה. להכיר, לשבת, לדבר, זה האמת הדבר הראשון. הרגשתי בבית, מההתחלה. לפני שעובד חדש מגיע, אנחנו דואגים כמובן שתהיה לו מיטה מסודרת. כמו שבכל בית בארץ עם משפחה. קריירה, טלוויזיה וחברים טובים. עובד לא צריך לדעת יותר מדי לפני שהוא מגיע, כי כשהוא מגיע אנחנו מסבירים לו הכל. כשהגעתי הדרכה הייתה מולה, קודם כל יש מהלך הדרכה עם ראש הצוות, שזה אומר איך לעצור אנשים, איך לפנות אליהם, איך למכור להם. את מסתכלת על הלקוחה ואת עושה את זה ככה, אוקיי? אם את רואה שהלקוחה לא מספיק מקשיבה לך והיא מסתכלת כל הזמן על האצבע שלך, את מרימה את האצבע והיא ישר מסתכלת עלייך, אוקיי? בוקר לכי יבשה. אני מצפה לסכומי כסף הרבה יותר גדולים מהארץ, בערך 15,000 שקל משקלה. בהתחלה קשה? בהתחלה קשה, לומדים את זה. אני בהתחלה היה לי קשה, קרבו לי הרגליים. בהתחלה הייתה קשה, כן, זה שבועיים די קשים שאתה בהלם ובשוק ולא מבין עדיין מה קורה. אתה לא בוחר מהשנייה הראשונה. הדבר הכי קשה שהיה לי בהתחלה זה לעמוד הרבה שעות על הרגליים. זה היה קצת שוק לדבר אנגלית, כאילו לעצור אנשים באמצע הקניון. בהתחלה הייתה מוזרה. אתה לא מכיר, אתה לא יודע, אתה מחפש, שאלות, המון. אחרי שבועיים אתה כבר מתרגל. תוך כמה ימים הכל נרגע ואתה נכנס לדרך הישרה שצריכה להיות פה. ברגע שקיבלתי את התחושת ביטחון, זהו, אף. הראשונה הייתה תחושה של שבירת המחסום, של זהו, עברתי את זה ומעכשיו הכל יהיה יותר קל. אבן מהלב, וואו, הנה התחלתי לעשות כסף. וואלה, זה היה פוקס. זה כיף. וואו, אני מלך העולם, אני יכול למכור. מדהים, אין דברים כאלה. באמת, זה אופוריה. אמא, מה קורה? כן, הכל בסדר. שברתי את השיא שלי היום. 185. כן, אנחנו הולכים עכשיו לראות את המשחק, אני ומעיין וליאת, באיזה פאב ליד הבית. בום דיגי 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 בום דיגי בום. לפעמים יש לסזונים חדשים חששות. היו לי חששות בהתחלה. ברור שחששתי לפני שהגעתי לפה. אתה מגיע למדינה זרה, אתה לוקח סיכון עם הכסף, המעט כסף שחסכת. תמיד יש את החשש לפני שאתה מגיע למקום חדש, אבל כשאתה מגיע לחברה ישראלית, תדע תמיד שדואגים לך ויסדרו אותך ואין לך מה לדאוג, לא ישאירו אותך אף פעם ברחוב. התחלתי רק בחששות, ובזה שאנשים אמרו לי חששתי, אבל עכשיו הכל בסדר. זה fade away, מה שנקרא. אני מציע לאנשים להגיע לפה עם ראש פתוח לגמרי, עם רצון ללמוד, להקשיב. לא לצפות לחיים קלים. זה עבודה פיזית ונפשית קשה. לא לבוא עם דעות קדומות על המקום. לתת מעצמך
אם הצלחת והסתדרת והגעת למקום טוב, הרווחת. כאילו, אם לא, אז לפחות ידעת שניסית, נתת לזה צ'אנס. להגיע כשאתה מציב מטרות. ורצון לעשות כסף. אני ממליצה לבוא בראש של אתה בא לעבוד קשה, אתה בא להרוויח כסף, וגם בא ליהנות. סך הכל אתה בארץ מדהימה, שיש איך ליהנות בה. בסוף זה משתלם. ציפיות קודם כל התממשו, מבחינת שכר, מבחינת אווירה של חבר'ה ישראלים, מבחינת עבירת חו"ל שנורא רציתי. כל אחד יכול לעשות את זה. Bong diggy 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 bong diggy bong.